אז ערב טוב, כאן עינת כרמל גמזו, בערב אנחנו בהרצאת זום על יהיה אוקיינוס השקט, מרצה דוקטור רפי נצר. אני מאחלת לכולנו שיהיה לנו הרצאה מעניינת. רפי, בבקשה, הבמה שלך. תודה עינת. אין הקדמה של אבא? עינת, מה קורה? הערב הוא בתל אביב, הוא לא יצליח להגיע, אז אין חיה כזאת, עינת, אין חיה כזאת. טוב, בסדר. אנחנו נתחיל את ההרצאה על יהיה האוקיינוס השקט, באמת בצד השני של העולם. אם תחפשו בגוגל איפה המקום הרחוק ביותר מתל אביב לטיסה, אתם תראו שזה יהיה האוקיינוס השקט בתהיטי. תשאלו מה ומה עם ניו זילנד, ניו זילנד כבר יותר קרוב להגיע דרך המזרח, דרך בנקוק או סינגפור. בקיצור, זהו האתר הרחוק ביותר שאנחנו יכולים לחלום להגיע אליו, והנה אני רוצה לצלול להרצאה. הנה מפת העולם, המפה הזאת היא על צפיפות האוכלוסין של העולם, אבל היא מראה את האוקיינוס השקט פה בשני חלקיו, החלק המערבי שלו והחלק המזרחי שלו. זהו הגוף המים הגדול ביותר על פני כדור הארץ, גוף מים ענקי, והנה בואו ניכנס בואו נצלול לתוך העניין. קודם כל, זאת מפת האיים של האוקיינוס השקט. זה מאות של איים שאנחנו רואים רק חלק מהם. חלק מהם הם יותר מוכרים, כמו הקבוצה של איי הוואי והאי ניו זילנד והאזור הזה של פפואה ניו גיני, אבל יש פה עוד מאות איים, לא פחות, מפוזרים בכל שטח האוקיינוס השקט. דרך אגב, כל האיים האלה הם ממוצא געשי, ואני אתייחס לזה עוד כמה דקות. כלומר, כולם יצאו מקרקעית האוקיינוס בהרי געש קדומים. חלק מהאיים האלה לא הגיעו לפני המים, והם מתחת לפני המים, וחלק מהם עלו מעל פני המים. חלק מהם הם מאוד קדומים והם עברו בליה, הם עברו אירוזיה והם בגובה פני המים, וחלק מהם הם גבוהים 600-800 מטר מעל פני המים, והם מפוזרים לאורך כל השטח של האוקיינוס. עכשיו, הנושא הזה של יהיה האוקיינוס השקט זה נושא רחב מאוד, זה נושא שאפשר לתת אותו בקורס שלם על כל ההיבטים. אני נותן רק תמונה קטנה, מראה את התותים שעל הקצפת של הדבר הזה, כי 45 דקות זה רק 45 דקות. אני לא אתייחס להתנחלויות על פני כדור הארץ, פרט לעניין הזה של ההתנחלות באיים האלה, ותראו את השיקופית הזאת. השיקופית הזאת, זאת התפוצה של ההומו ארקטוס, של האדם הזקוף, שהתפתח במזרח אפריקה, ובערך לפני 1.8 מיליון שנה עלה, יצא מאפריקה, והשרידים הראשונים שלו נמצאו בגרוזיה של היום. ההומו ארקטוס התפשט בכל אפריקה, הוא עבר מסביב להימלאיה, וממצאים שלו הגיעו, נמצאו גם במזרח אסיה, והוא הוחלף בערך 300,000 שנה לפני זמננו על ידי מין אחר, על ידי האדם הניאנדרטלי, ההומו ניאנדרטלי. אז יש לנו פה א', הירוק, אתם רואים, זה התפוצה של ההומו ארקטוס שכרגע ראינו אותה. בערך 100,000 לפני זמננו יצא ההומו ספיאנס, האדם המודרני יצא
מי יצא מאפריקה ויש ממצאים שלו פה במזרח הקרוב, אבל עוד לפניו יצא עוד הומו אדם הניאנדרטלי וכבש את אירופה. אני חוזר שקופית, ההומו ארקטוס, האדם הזקוף, לא התנחל באירופה, הוא התנחל במזרח אסיה. האדם הראשון שמתנחל באירופה עד מערב אירופה, כולל האיים הבריטים, זהו האדם הניאנדרטלי, והשלישי, ההומו ספיאנס, האדם המודרני, הוא מתנחל גם ב-40 אלף שנה לפני זמננו, הוא מתנחל במערב אירופה, ובדרך כזאת או אחרת דוחק את האדם הניאנדרטלי, אבל יותר מדהים מזה, הוא מתנחל במזרח אסיה, אני תכף אגיד מילה, הוא מתנחל גם באוסטרליה, 60 אלף שנה, 50 אלף שנה לפני זמננו, מתנחל ההומו סאפיאנס מתנחל באוסטרליה, ובערך 30 אלף שנה לפני זמננו, 25 אלף, הוא עובר ועולה צפונה, מתנחל במרכז אסיה, וגם עובר וחוצה 25 אלף שנה לפני זמננו, חוצה את מצר ברינג ועובר ליבשת אמריקה. באותה תקופה, התקופה של מפלס מי ים נמוך מאוד, וכאן האזור הזה זאת חרבה, זה הברינגה, זאת יבשת ברינגה, שאפשר היה לעבור בחורבה מאסיה לאמריקה, ליבשת אמריקה, ההתנחלות הייתה בערך לפני 20 אלף שנה, בתוך בערך 10,000 שנה האדם הגיע עד לדרום של, עד לדרום ליבשת דרום אמריקה. כל הנושא שלנו של היום יהיה האוקיינוס השקט, היו באותו זמן ללא אנשים. זאת אומרת, מה שאתם רואים פה, 30 אלף שנה, 1500, זה דבר שאני לא בטוח שהוא נכון, אני מכיר דברים אחרים ואנחנו תכף נדבר. המעבר ליבשת אוסטרליה, אז פני הים היו לפני 60 אלף שנה די נמוכים, אבל היה צורך, לא היה מעבר יבשתי מדרום מזרח אסיה לאוסטרליה, והאבורג'ינים שעברו לאוסטרליה היו צריכים להיעזר גם, גם בסירות. אז הנה יש לנו פה כמה תמונות שלהם, אנחנו לא נדבר על האבורג'ינים בהרצאה הזאת, אבל הם עברו. דרך אגב, הם הגיעו לאוסטרליה, והם היו מ-60 אלף שנה לפני זמננו, ועד עד שהגיעו הבריטים וההולנדים ב-1800-1900, הם היו ציידים לקטים. הם לא עסקו בחקלאות, הם לא עברו מהפכה חקלאית, ורק כשהגיעה תרבות מערבית מאוד מאוחרת, הם ירשו אותה, קיבלו אותה ממאגרים בריטים בעיקר שהגיעו. אז אלה הם האבורג'ינים של אוסטרליה, יש עדיין נוכחות די גדולה באוסטרליה בכל מיני מקומות של שרידי האבורג'ינים, וזה נושא בפני עצמו שאני לא אתעסק בו ולא אגע בו במסגרת ההרצאה הזאת, כי זה לא שייך. אז יש לנו פה עוד פעם סיכום של הדברים האלה, של תחילת הנדידה של ההומו סאפיאנס מאפריקה עוד פעם לאסיה הקטנה ואחר כך לאירופה, הנדידה הנוספת 65 אלף שנה של האבורג'ינים שכרגע דיברנו על זה, אחר כך בערך 40 אלף שנה לפני זמננו, נדידה למערב אירופה ודחיקה של הניאנדרטלים מאירופה, ובערך מ-40 אלף שנה לפני זמננו ועד זמננו, המין היחידי שנמצא על פני כדור הארץ, זהו האדם החושב, ההומו
האדם המודרני, ההומו ספיאנס. אני אגיד רק משפט אחד על הנושא של ההתנחלות ביבשת אמריקה. אמרנו שהיה פה בערך 25 אלף שנה לפני זמננו מעבר יבשתי, ברנינגה, זה היה המעבר, היום הוא מוצף במים, אבל הוא היה מעבר יבשתי. המעבר פה היה מעבר לא ברור, משום שעד בערך לפני 12 אלף שנה היה פה קרחון בכל האזור של צפון קנדה, לא ברור איך אנשים הצליחו לחצות את הקרחון הזה בדרך שלהם לדרום אמריקה. על הדבר הזה, על ההתנחלות, נתתי הרצאה נפרדת, אני לא אחזור עליה, אני רק אגיד שבגלל הקושי להבין איך היו יכולים לחצות את הקרחון הזה, הועלתה עוד אופציה של חצייה ימית, שאנשים הפליגו לאורך הים. אם זה נכון, זה נכון בחלק, כי מפה כבר לא היה אזור של קרחון, ואנשים היו יכולים להתפשט לאורך היבשה. לקח בערך 10,000 שנה מרגע שאדם חצה את מיצרי ברנינג עד שהגיע לאזור הזה של דרום אמריקה, וזה למעשה השלב האחרון של ההתנחלות על פני כדור הארץ, ועוד לא אמרנו מילה על האם, כי זה האם באים התנחלו בתקופה הרבה יותר מאוחרת. הראיתי את השקופית הזאת, א', בשביל להראות שיש תיאוריה ימית של התנחלות, וב', לא היה פה מקרה שהיה פה אייס אייג' קולומבוס, שהיה פה איזשהו אדם לפני ההתנחלות, לא הייתה ביבשת אמריקה התנחלות מוקדמת להתנחלות של האדם בערך 15 אלף שנה לפני, 20 אלף שנה לפני זמננו. יש לנו פה עוד מפת לוויין שמראה את כל השטח הזה של האוקיינוס השקט. אנחנו מכירים את יבשת אוסטרליה שהיא לא בדיון, את ניו זילנד, את פאפה ניו גיני, אבל תסתכלו פה, יש פה מאות איים, חלקם קטנים, חלקם גדולים, שהם חלק מהרצף הזה של אי האוקיינוס השקט. הזכרתי קודם ותכף אני אפרט, כל האיים האלה הם איים געשיים שיש להם היום פורמולציות אחרות ומאוד מגוונות, אבל המקור שלהם הוא כולו מקור של הרי געש. מאוגוסט של 2001 בחודשים האחרונים ועד דצמבר של 2001, בשישה חודשים האחרונים יצא לי להיות פעמיים באיים האלה, הפעם בפולינזיה, בקבוצה הזאת, זה הפרנץ' פולינזיה, זה פולינזיה הצרפתית, הפעם הראשונה באתי בטיסה מסן פרנסיסקו, הייתי פה כמה ימים, ואז בא גל גדול של הקורונה והיו צריכים לפנות את האי, פינו את כולנו מכאן, והייתי עוד פעם בתחילת דצמבר ועשיתי טיול מקסים פה באיי מרקז, בחלק הצפוני של פולינזיה הצרפתית, ואני בחלק השני של ההרצאה אני ארחיב ואני אדבר על הדבר הזה. אני חושב שזה אחד הטיולים היותר מעניינים בחלק הזה של העולם. אם הכל יהיה בסדר, באוקטובר אנחנו מתוכננים לעשות עוד טיול שייט הנה למלינזיה, לקבוצה של האיים של ונואטו, זה נמצא פה, הטיול שנדחה כבר שנתיים בגלל הקורונה, אם השנה יהיה בסדר, נזכה לעשות את הטיול הזה שהוא גם כן מאוד מאוד מעניין ואחר לחלוטין מהטיול בפולינזיה הצרפתית. אני רוצה להגיד כמה מילים, ממש כמה מילים, על הנושא של ההיווצרות של האיים האלה, ולהתחיל מאיזשהו חתך של כדור הארץ. אני לא ארחיב בעניין הזה ואני אדבר רק כמה דברים, רק כדי לתת איזשהו מושג, כי זה המקור בשביל להבין
את מה שקורה פה. אם אנחנו עושים חתך בכדור הארץ, אז יש פה את הגרעין הפנימי והחיצוני, שזה משהו בקוטר של 3,400 קילומטר, שהוא בכלל אנחנו לא מדברים ולא מתייחסים. יש לנו מעטפת שהיא בערך 3,000 קילומטר בחתך, ויש לנו קרום שהוא בין 5-70 קילומטר. אנחנו נמצאים על הקרום. הקרום של כדור הארץ יכול להיות יבשה, או יכול להיות ים, אגם, זה לא כל כך משנה, אבל החלק הזה, הקרום היבשתי, הוא הרלוונטי לכל המבנה של, מבנה של כדור הארץ. עשיתי פה כמה חתכים סכמטיים, הם נראים קצת מפגרים, אבל הם מסבירים בצורה הכי טובה לדעתי את המבנה, את מה שדיברתי קודם, יש לנו את הגרעין, יש לנו את המעטפת שהיא חצי נוזלית, ויש לנו את הקרום, אנחנו חיים על הקרום, ואתם רואים כמה דברים. א', שהקרום לפעמים יבשה, לפעמים ים, אבל מה שיותר חשוב, שזה לא... הקרום של כדור הארץ הוא לא חתיכה אחת, אלא הוא בנוי מפלטות, פלטות שמשיקות אחת, אחת לשנייה, וגם כן זה נושא להרצאה אחרת, ובהרצאה אחרת אני הרחבתי על הדבר הזה, אבל זה המקור להתפרצויות הגעשיות, לרעידות האדמה, לסונאמי, לכל התופעות, ההתפרצויות וולקניות כמובן של כדור הארץ, אבל אני לא אדבר על זה במסגרת ההרצאה הזאת. תראו רגע עוד כמה חתכים, אני רוצה להוסיף פה עוד דבר, אתם רואים פה את הפלטות של הקרום של הכדור, ותראו שליד חלק בתוך המעטפת מפוזרות נקודות חמות, מה שנקרא hot spot. ה-hot spot האלה יכולות להיות בכל מקום בתוך המעטפת, אבל חלק מהם הם בתוך הסדקים של החיבור בין שתי פלטות. ברגע שהן נמצאות על החיבורים האלה, זה מקום שיכולה להיות בו התפרצות גשית. תראו את הדבר הזה, יש לנו את הדבר הזה שאתם רואים שיש לנו פה hot spot ופה צפוי להיות התפרצות געשית, אבל ברגע הקרום של כדור הארץ הוא זז כל הזמן, ברגע שהייתה פה תזוזה וה-hot spot עכשיו הוא לא מול איזשהו תפר, אז זה כבר לא יעשה לנו איזשהו רעידת אדמה או התפרצות געשית. אז הנה הדבר הזה בסכמה של תלת מימד, שאתם רואים פה את המעטפת, אתם רואים פה את הקרום, ואתם רואים שפה במקום הזה יש hot spot מתחת לאיזשהו תפר בין הפלטות, וזה יוצר לנו איזשהו הרגש. בלי להיכנס לפרטים של הרגש, אז אתם רואים גם עוד הרגש קטנצ'יק שנמצא פה, יש לנו את הרגש, יש לנו את ההתפרצויות של הלבה, יש לנו את העדים שעולים פה מעל ההתפרצויות, זאת התפרצות וולקנית, ויש לנו פה אותו דבר קורה גם בתוך הים, לאו דווקא ביבשה. אתם רואים, יש לנו פה את המעטפת, יש לנו פה את הקרום, יש לנו פה hot spot שדוחף חומר, זאת קרקעית האוקיינוס, ויש פה התפרצות געשית בתוך המים, ההתפרצות הזאת אחרי התפרצות בונה, והנה זה הגיע קרוב מאוד לפני המים. אם נחזור עוד כמה אלפי שנה, נראה שהרגש עלה מעל המים ומעל המים, הוא יכול להגיע לגובה מאוד גדול. כל מי שהיה באיסלנד ודאי זוכר שאיסלנד זה אי גדול שעלה מקרקעית האוקיינוס. במקום של איסלנד, עומק האוקיינוס הוא בערך 400 מטר ללמדך, ש-400 מטר מאיסלנד קרובים בתוך האוקיינוס, ורק אחרי זה הדור של 1200, סדר הגודל, נמצא מעל לפני הקרקע.
יש לנו פה עוד דוגמה של חתך של הרגעה שנמצא בתוך המים, ופה תראו את הדבר הזה, יש לנו פה התפרצות, אנחנו רואים פה את, את הקרום, אבל הקרום זז, אוקיי, הקרום זז, אז היה לנו פה הרגש ראשון שהתחיל פה, אחר כך הייתה תזוזה, ועכשיו יש לנו הרגש שני שהוא נוצר פה חדש, ואם תהיה תזוזה אם ההוטספוט ימשיך, אז תהיה לנו עוד הרגש. כל איי הוואי, ועוד קבוצות אדירות אדירות של איים געשים באוקיינוס השקט, ולא רק, מקורם בדבר הזה, תזוזות כאלה של הקרום ויצירה של עוד הרגש, ויש לנו פה עוד תמונה שמראה לנו בדיוק את אותו דבר, יש לנו פה הוטספוט, יש לנו יצירה של הרגש, הפלטות זזות לכיוון הזה, זה הרגש הקודם, ועכשיו נוצר לנו פה הרגש שני, והפלטה זזה שוב ונוצר לנו הרגש שלישי. שני הרגש הראשונים שאתם רואים פה הם עכשיו קבועים. כבר אין, הפלטות זזו, אין מתחתם הוטספוט, והם לא התפרצו יותר. כאן זה אזור פעיל. אחרי שתהיה עוד זוזה, יכול להיות שייווצר עוד אחד, ויכול להיות שכבר לא ייווצר, אבל זה הרגש שהוא כרגע הרגש פעיל. עכשיו יש לנו פה את מפת הפלטות, הפלטות הטקטוניות של כדור הארץ, אני לא אתייחס לזה בפרוטרוט, אבל אתם רואים פה את איסלנד, אתם רואים את האיים האזוריים, אתם רואים את הכתמים, בתוך האוקיינוס האטלנטי, ואתם רואים פה קבוצות של הרי געש בתוך האוקיינוס השקט, ותראו כמה אזורים פעילים געשיים, כולל הוואי יש לנו בתוך האוקיינוס השקט. זאת מפה דומה, גם כן עם אזורים פעילים געשיים על פני כדור הארץ, כולל האזור הזה של האוקיינוס השקט, וזאת עוד מפה דומה, ותראו כאן את טבעת האש. טבעת האש זאת חגורה שמקיפה את האוקיינוס השקט, היא מתחילה בחלק הדרומי של צ'ילה, היא עולה לאורך כל יבשת אמריקה, החלק המערבי של יבשת אמריקה, יורדת מדרום לאלסקה, מגיעה לקמצ'טקה, יורדת ליפן, פיליפינים, ועוטפת את אוסטרליה, זהו האזור הגעשי הפעיל ביותר על פני כדור הארץ, והוא כולו בנקודת מגע, למשל פה בין הפלטה של, בין הפלטה של דרום אמריקה לפלטה של נסקה, אחר כך פה התפר של סן לאנדרו מול סן פרנסיסקו, באלסקה, בקמצ'טקה, ביפן וכו', זהו אזור שהוא פעיל מאוד מבחינה געשי, הפעיל ביותר על פני כדור הארץ, ולכן גם נקרא טבעת האש. והנה, יש לנו פה מפה של האזורים הפעילים בתוך האוקיינוס השקט, אתם רואים פה כמה אזורים של הרי געש, כולל האזור הזה של פולינזיה הצרפתית, שיש בו טמאוטו גרופ, יש בהם עדיין אזורים שהם פעילים געשיים, זה מוקד הסיור שלי ומוקד ההרצאה. התור הירדל היה נורווגי, והוא העלה את הטענה הראשונה, של ההתנחלות, באים של האוקיינוס השקט. הוא טען שהאנשים שגרים באוקיינוס השקט מקורם ביבשת אמריקה. הטענה שלו התבססה על שני נתונים. א', הוא אמר, כל הזרמים, ובזה הוא צדק, כל הזרמים באוקיינוס מתחילים ביבשת דרום אמריקה והולכים מערבה. קשה מאוד בכלים קדומים לשוט נגד הזרם.
הדבר השני, הטענה השנייה שלו, הייתה שהמניוקה זה כמו, זה מין בטטה כזאת, שהיא בויתה בדרום אמריקה, היא נמצאת אצל תושבים באוקיינוס השקט. שני הדברים האלה הביאו אותו להנחה שמוצא האוכלוסייה הוא של האיים של האוקיינוס השקט, המקור שלהם זה ביבשת דרום אמריקה. הוא בנה סירה, קרא לה קונטיקי, הסירה הזאת נסחפה בים, הוא עשה מסע מפואר מדרום אמריקה לאיים, הוא שט ב-6,400 קילומטר בזמן מאוד קצר, וזה לגביו היה ההוכחה למקור של התושבים של האוקיינוס השקט. כמה עשרות שנים אחרי זה התברר שההנחה הזאת לא הייתה נכונה, והמקור שלהם הוא בכלל אחר, אבל הוא כבר לא היה חי, ועל שמו יש את מוזיאון קונטיקי באוסלה, אם מי מכם רוצה לראות אותו. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על המדינות האסטרונזיות, אנחנו רואים שהן ממוינות לכמה וכמה קבוצות, אתם רואים אותן כאן, כשהמקור שלהם הוא בכלל טיואן. איך הגיעו לדבר הזה? ברגע שהתחילו לפתח, שהתחילו ללמוד את הגנטיקה של התושבים האלה, והכלים הגנטיים נכנסו לשימוש במדע, התברר שהמקור של כל האנשים האלה זה במזרח אסיה, ליתר דיוק בטיואן, אי שנמצא ממזרח לסין של זמננו, והאנשים האלה, המקור שלהם הוא בכלל באסיה, והם בהפלגה מול הזרם הצליחו להגיע ולאכלס את האיים של האוקיינוס השקט. מתי זה קרה? זה קרה, זה תהליך שהתחיל 2,500 או 3,000 שנה לפני זמננו, זאת אומרת בערך 1,000 שנה לפני הספירה. אצלנו בארץ זאת תקופת הברזל, תקופה שדוד ושלמה ושלטון יהודה, אצלנו זה באמצע או תוך כדי ההיסטוריה לגבי האיים של האוקיינוס השקט, זאת ראשית ההיסטוריה היישובית שלהם, ואתם רואים פה גלים של התנחלויות, ומצד הלכו, מצד אחד הלכו לכיוון האוקיינוס השקט, מצד שני, וזה הדבר המדהים, אנשים התנחלו בפיליפינים, התנחלו באינדונזיה, ולא תאמינו, גם במדגסקר, כן? ההתנחלות הראשונה, מדגסקר היא קרובה לחופי אפריקה, אבל ההתנחלות הראשונה במדגסקר לא באה מאפריקה, אלא באה על ידי אסטרונזים, אנשים שבאו מטיואן, ובערך 1,000 שנה, לפני 1,000 שנה, הצליחו להגיע גם למדגסקר, ולהביא למדגסקר מהאזור של אסיה, את הבננות, את האננס, המקור שלו הוא בא על ידי התושבים הקדומים, שבאו מכיוון אסיה. רק אחרי זה הייתה התנחלות של תושבים אפריקאים שחורים במדגסקר, והיום זה עירבו, אבל אם מסתכלים בגנטיקה שלהם, רואים עדיין את הסימנים האסטרונזים, אם אתם רוצים, הסינים, הטיואנים, בהרכב האוכלוסייה שלהם. כשאנחנו מסתכלים על איי האוקיינוס השקט, אנחנו רואים שלוש קבוצות עיקריות, אחד זה מיקרונזיה, השנייה זה מלנזיה, והשלישית זה פולינזיה. פולינזיה זה הקבוצה הגדולה, פה במלינזיה יש לנו את פפואה ניו גיני, יש לנו את ונואטו, יהיה ונואטו, יש לנו את יהיה פיג'י, את ניו קלדוניה, זה יהיה שלמה. זאת קבוצה מאוד מאוד מעניינת,
הקבוצה של מיקרונזיה יהיה מרשל בעיקר, אבל זו קבוצה שהיא די דלילה, והקבוצה הענקית של פולינזיה, שאני תכף אתמקד בהמשך. אם אתם מסתכלים על הקבוצה הזאת, אתם רואים כאן את הקבוצה של מלינזיה, עוד תמונה של מלינזיה בהגדלה יותר גדולה עם הקבוצה של יש שלמה, ונואטו ופיג'י. אני עדיין לא הייתי פה, אבל כמו שאמרתי קודם, אם הכל בסדר, אז במהלך אוקטובר מתוכנן לנו טיול לכאן עם כמה חברים, שיתחיל בפאפה ניו גיני ויגמר בוונואטו. זה טיול מאוד מעניין, ואחריו יהיה אפשר לתת גם הרצאה על דבר הזה. אתם רואים שגם ניו זילנד וגם אוסטרליה הם לא פה בתוך המסגרת. באוסטרליה התנחלו אבורג'ינים 60 אלף שנה לפני זמן, ניו זילנד התנחלו לאחרונה, אנחנו נראה עוד מעט משהו על ניו זילנד, ותראו כאן את פולינזיה, יהיה פולינזיה. זאת הקבוצה של יהיה הוואי שהם שייכים לארצות הברית. יש לנו כאן את ניו זילנד, אתם רואים אותה, שהיא עצמאית. יש איסטרן איילנד, זה יהיה פסחה, שאתם רואים. יש את סמואה ויש את פולינזיה הצרפתית, שזאת קבוצת איים ענקית ממש בחלק המרכזי דרומי של אוקיינוס. תראו כאן את מפה, זאת מפה מודרנית של ההתנחלויות, ואתם יכולים לראות כאן שלמעשה ההתנחלות התחילה בערך 3,000-3,500, כאשר דווקא היעד הראשון היה פולינזיה, ומפולינזיה הייתה התנחלות באיי פסחה, באיסטרן איילנד, שהם שייכים היום בצ'ילה, באיסטרן איילנד הייתה התנחלות בכיוון הוואי, הוואי הייתה התנחלות ב-1500, זה אתמול בבוקר בנושא היסטוריה וארכיאולוגיה, והייתה התנחלות לפני 1,000 שנה בניו זילנד. זאת אומרת, יש הבדל של כמה עשרות אלפי שנים בין ההתנחלות של האבורג'ינים באוסטרליה לבין ההתנחלות של התושבים הפולינזים בניו זילנד, ואתם רואים שיש לנו פה עוד חטא של ב-1500 התנחלות כאן, דיברתי על זה לפני שנייה, במדגסקר, אתם רואים, מדגסקר היא סינית במקור של אוכלוסיית התושבים. יש לנו פה עוד תמונה שהיא דומה לזה של ההתנחלות של האסטרונזים, ועוד אחת שגם כן דומה לזה של מיקרונזיה, מלינזיה ופולינזיה בתוך כל הדבר הזה. והנה כאן יש לנו חץ שמראה לנו את כל עוד פעם את כל העניין של ההתנחלות. תשימו לב שלא בכל המפות התאריכים הם דומים, אבל זה לא כל כך משנה לנו לצורך הדבר הזה. והנה איזשהו פולינזי עם כתובות קעקע, וזה ציור מפיג'י, ממלינזיה, מ-1860, וזה ציור של הסירות שלהם, היו להם סירות עם השוט אחד, שהיו מסוגלים לשוט, גם באלכסון כמובן, גם נגד הכיוון של הרוחות. והנה יש לנו פה עוד תמונה של מלינזיה, יהיה פאפו ניו גיני, יהיה שלמה, ונואטו, ניו קלדוניה ופיג'י, שהם הקבוצות האיים הגדולות של הקבוצה הזאת של מלינזיה. ותראו, יש לנו כאן במלינזיה, יש מוטציה של אלבינו, והמוטציה הזאת היא די חזקה, ושעושים במלינזיה באיים, רואים, זו מוטציה שעד היום מתקיימת, ועד היום אפשר לראות אותה, אנשים חסרי פיגמנט בשערות שלהם.
והנה עוד תמונה שמראה, כאן זה כבר מראה את פרנץ' פולינזיה, את פולינזיה הצרפתית, את האזור הזה של פולינזיה הצרפתית בתוך כל הדבר הזה, ואתם רואים פה גם כן, יש פה תקופות ואכלוסים שלמעשה ניו זילנד הוכלסה על ידי פולינזים שבאו מפולינזיה, ממרכז פולינזיה, זאת אומרת קודם הכנסו את פולינזיה ואחר כך מפה התחילו, גם הגיעו לניו זילנד וגם הגיעו למקומות נוספים ואחרים. והנה אנחנו מגיעים עכשיו לפולינזיה הצרפתית. פולינזיה הצרפתית זה קבוצה גדולה מאוד של איים, כמה מאות או כמה אלפים, חלקם הגדול לא גרים בהם בכלל, והם מהווים מושבה של צרפת. יש שם מושל צרפתי, הכסף, הכל שם הוא צרפתי. תשאלו מה הצרפתים צריכים את המושבה הזאת, התשובה היא די פשוטה. פולינזיה לכשעצמה היא מדינה מאוד ענייה, שאין לה תשתיות כלכליות לתחזק את עצמה, ולמעשה צרפת מתחזקת את המדינה הזאת, את החינוך, את הכלכלה, היא תומכת בה בכל היבט אפשרי, ואם צרפת תרים את היד שלה מפולינזיה, אז החיים שם יהיו הרבה יותר קשים, אין שם תשתיות לקיום, אין שם אוצרות של טבע, הכלכלה מוגבלת מאוד בעיקר לתיירות, אין ענפי ייצוא, פרט לקצת מוצרים חקלאיים, אין ייצוא מפולינזיה, וצרפת למעשה מתחזקת את כל החלק הזה של החלק המרכזי של האוקיינוס השקט. מסן פרנסיסקו הטיסה לטאיטי זה בערך 9 שעות, זאת אומרת זה 9 שעות טיסה מסן פרנסיסקו לטאיטי. הנה יש לנו פה כמה תמונות של איי פרנץ' פולינזיה, הם ממוינים לקבוצות, יש לנו פה האי המרכזי זה טאיטי, הוא חלק ממה שנקרא איי החברה סוסייטי, הסוסייטי איילנד, איי החברה, יש פה טאומוטו, יש פה קבוצה גדולה מצפון לטאיטי של איים, איים שהם כולם אתולים של אלמוגים, יש פה עוד קבוצה של אלה איי המרכיז, ויש עוד קבוצה שהיא לא בתמונה הזו, בשקופית הזאת, היא תופיע בתמונות, בשקופיות הבאות, זה האיים הדרומיים, אוסטרל, יהיה אוסטרל. הנה אתם רואים כאן עוד תמונה, זאת טאיטי ויהיה סוסייטי, זאת יהיה טאומוטו, זהו האיים מרכיז, ואלה הם יהיה האוסטרל. יש טיולים מסודרים, מטאיטי לאיי מרכז, שזה אלה הם הטיולים הנפוצים ביותר, יש טיולים לאיי סוסייטי, לפעמים זה מעורבב זה וזה, לפעמים זה הולך בנפרד, ויש טיולים שהולכים לאיי אוסטרל. האיים שיוצאים מטאיטי והולכים למרכז, הם עוצרים כאן בקבוצות האלה של האיים, גם בהלוך וגם בחזור. זהו הדגל של פולינזיה הצרפתית, אתם רואים את הים, אתם רואים את השמש, אתם רואים את הסירות, את החרטומים של הסירות, שזה הסמל של המדינה הזאת, והנה יש לנו פה עוד תמונה שמראה את האיטי עם הסוסייטי איילנד, את התאום. טאומוטו איילנד, את האיים האלה, את המרכיז איילנד ואת האוסטרל איילנד. אני הייתי גם בסוסייטי איילנד, בורה בורה נחשב לאי המטויל ביותר,
הייתי בטאומוטו איילנד והייתי במרכיז איילנד, לא הייתי באים הדרומים, באוסטרל לא הייתי, אבל פתחו לשם, אני יודע שיש לשם גם כן, גם כן טיולים. זאת עוד מפה של המרכיז איילנד, היא המרכיז, שנמצאים עם קבוצת האים היותר צפונית, זאת שיקופית שאני לא אתעכב עליה, זה על קבוצות האים האלה בזמן מלחמת העולם השנייה ב-42 בין יפן לבין, כאן הייתה החזית של האוקיינוס הפסיפי שכללה גם את כיבוש של בורמה, גם את וייטנאם, קמבודיה, והיפנים הגיעו עד לא כבשו את אוסטרליה, אבל הם הפציצו אותה מרחוק. פולינזיה הצרפתית הייתה מחוץ לדבר הזאת. זאתי פפיט, זאתי הבירה של פולינזיה הצרפתית, פפיט, זאת עיר על האי היותר גדול, על תאיטי, זאת העיר הגדולה ביותר, זה למעשה העיר היחידה הגדולה האמיתית עם נמל תעופה בינלאומי ונמל לסחר הגדול ביותר בתאיטי. וכשמתחילים להסתובב באים, אנחנו רואים זאת גברת, בכל איש הבאים יש איזושהי קבלת פנים. הטיול הוא באונייה, שחלק ממנה זה קבינות של נוסעים, וחלק ממנה היא לקרגו, למסעות. זאת למעשה האונייה היחידה שפוקדת את האיים האלה. אם מישהו רוצה לקנות ספה בפפית, הוא קונה את הספה, מביאים לו את זה באונייה לאן שהוא צריך, פעם בשבועיים, פעם בשלושה מגיעה אונייה. יש בחלק מהאיים שדות תעופה קטנים, אבל זה רק למטוסים קלים, לא למטוסים כבדים, כך שהתחבורה היא בעיקר תחבורה ימית, יש להם גם פרי ואחרים שהם יכולים להגיע, אבל באים האלה התחבורה של האונייה הזאת, זאת התחבורה הראשית והכמעט יחידה. על האיים, במקום לחפור בורות למים, בארות, סליחה, הם שמים מכלי מים גדולים, מנקזים אליהם מגשמים, ואת המים האלה הם יכולים לשתות. אין בעיה של חוסר גשם, אבל מים שנופלים בדרך כלל על האדמה מחלחלים, וככה הם שומרים את המים האלה, יש להם מים טריים, מגשמים לשתייה. לא כל העונות של השנה הן גשומות, יש עונות יבשות, גם בעונות היבשות יכול לרדת מדי פעם משקעים, בעונות הגשומות יורד הרבה, ואם אנחנו עוברים את המים, יש לנו מי שתייה טובים ומסודרים. זה צ'יף של אחד האיים, הם מאוד מסבירי פנים, כשבאים לשם הם עושים קבלות פנים מאוד יפות, הנערות באות כולם עם בגדים מסורתיים ועם זרים, ועושות קבלות פנים מאוד יפות לאנשים שמגיעים, ואתם רואים, זהו אתול, זה אי שכל התשתית שלו זה אלמוגים. אבל אמרנו שכל האיים האלה היו פעם איים געשיים, נכון. היה פה הר געש היה פעיל, אבל אלה הרי געש מאוד ותיקים, הם עברו בליה, הם עברו אירוזיה, הם היום בגובה הים פחות או יותר, ועליהם גדלות מושבות של אלמוגים. זאת אומרת, הם התחילו את ההיסטוריה הגיאולוגית שלהם כהרי געש, ואחרי שהם עברו בליה, הם הפכו להיות לאיי אלמוגים. בחלק גדול מהאיים יש תרבות של אבן, זאת אומרת, בנו באבן, במות גדולות, גרו על המקומות האלה, יש תרבות אבן מאוד מפותחת, זאת אומרת, יש קברים, הרבה מאוד קברים מאוד מסודרים,
האזור, חלק מהאזורים הם אזורים טרופיים מאוד מאוד יפים, ותראו, זה תמונה, זה אחד מהם מרכז, זה אי שהוא אי וולקני. אתם רואים, המצוק הזה הוא בערך 600-700 מטר, הוא מתחיל ממש מפני הים, הוא עולה לגובה, ויכולים להיות כמה כאלה בתוך אי, או שהוא כולו בצורה הזאת, אבל זה דוגמה של אי געשי. בכל מקום שבאים יש איזושהי קבלת פנים של תזמורת. תזמורת מתושבים מקומיים, אין להם כל כך הרבה מה לעשות, הרבה מאוד כלי מיתר, הרבה מאוד גיטרות מסוגים שונים, אנשים יושבים ומנגנים, כמה שתיתן להם לנגן הם ינגנו. האנשים נוצרים, הטבילו אותם ב-1850-1900, התחילו להגיע מיסיונרים ולהטביל את האנשים האלה. מה הם היו לפני זה? הם היו עובדי אלילים, אבל הנצרות שלהם היא לא נצרות כמו באירופה, הם מערבבים מנהגים מקומיים עם הנצרות. אתן לכם דוגמה, תסתכלו על הציור הזה. אתם רואים אותו? יש פה את מריה וישו, אבל ישו, מה לישו בידיים? הוא מחזיק את עץ הלחם, כן, שאוכלים אותו. זאת אומרת, לתוך הנצרות הם שילבו מסורות מקומיות והכל בסדר. הם נוצרים אחרים, ובכל מקום שרואים כנסיות, רואים פסלים וכולי, הם אחרים ממה שאנחנו מכירים בנצרות הקלאסית. הרבה מאוד קעקועים. כמעט כל אדם מקועקע, לא כמו הגבר הזה שהוא מקועקע ב-100%, חוץ מהפנים, אבל יש שם מסורת של כתובות קעקע. אתם רואים, זה ציורים שאנחנו לא רואים אותם בכתובות קעקע במקומות אחרים, אבל הם נפוצים. הרבה מאוד אירופאים עושים כתובות קעקע קטנות על הידיים, על הרגליים, זה מאוד מאוד נפוץ בפולינזיה. דגים, דגה עשירה מאוד, ואתם רואים פה שני דגים ש... מאבדים את הבק עליו, על ידם עומד איזשהו מקומי או צ'ידר, ומה שהם לא רוצים הם שמים פה, הוא חותך את זה עם סכין ואוכל את זה, הם אוכלים את הדגים, לא אנחנו, אבל הם אוכלים אותם חיים, והוא נהנה רק מהפסולת שהם לא מאבדים, הם נותנים לו והוא אוכל, זאת היא הכלכלה שלו. אתם רואים, יש פה מקומות מאוד גבוהים, זאת היא האונייה, האונייה עובדת פה, האונייה הוגנת פה, ואנחנו עלינו אפשר, כל איש שבאים חונים בו יום לפחות, בזמן הזה המטיילים עושים טיול, האונייה מרימה את המנופים שלה, פורקת ומאמיסה. אנחנו נראה תמונות יותר יפות של האונייה, אבל תראו, זאת היא האונייה שעומדת פה, פה היא הוגנת, פה היא הוגנת לחופש, מקומות שהיא עומדת בים, וסירות פורקות וטוענות אותה. אתם רואים? תסתכלו רגע על הנוף. יש פה שינויים מאוד גדולים בנוף. באותו גובה, אתם רואים כאן אזור שהוא מאוד ירוק, וכאן אזור שהוא מאוד מאוד יבש. לפי, זה לא הבדל במשקעים, לפי דעתי זה הבדל באיכות הקרקע, בזרימה של המים, בזמינות של הקרקע לצמחים, זה עושה את ההבדלים, אבל אתם רואים, באותו מקום אתם רואים אזורים שהם יבשים לגמרי, כמעט מדברים, ואזורים שהם ירוקים. אני חושב שזה ההבדל ביניהם. הרבה מאוד ריקודים בהרבה מקומות שבאים, הם עושים הופעות וריקודים בשפה שאנחנו לא מבינים, ואני חוזר עוד פעם לתרבות האבן, זה בית עתיק. פנימה נכנסים רק הבעל ואשתו, האירוח וקבלות הפנים והאוכל פה ברחבה שנמצאת בחזית של הבית,
וזאת היא גינה גדולה לטקסים, גם כן יש פה עוד בית ויש פה גינה גדולה, חצר גדולה ששימשה לטקסים. על האבנים הרבה מאוד כתובות, הרבה מאוד כתובות חרוטות, זאת חריטה בתוך האבן, תראו את, את העץ הזה, זה הכל שורשי אוויר שיורדים מפה וחודרים לקרקע, זה בית מודרני, בבית הזה הם גרים, אתם מאוד צנוע, מגורים מאוד צנועים של, של האנשים, הם מתפרנסים או מחקלאות או מתיירות או משילוב שלהם, הנה האונייה, אתם רואים אותה פה, היא חונה, פה היא הוגנת באיזשהו מעגן ויש פה בציף ואנשים יורדים, אמרתי כשמגיעים לאחד האיים, כל בוקר מגיעים לאיזשהו אי, אפשר או לנסוע לטיול בג'יפ או ללכת ברגל, כל אחד בוחר לעצמו את מה שהוא רוצה, יש גם זמן להתרחץ, הרחצה פה היא מאוד נעימה, היא כיפית, היא כיפית גדולה, תראו כפר מלמעלה, אחרי שעלינו למעלה תראו את הכפר למטה, בכל מקום, רוב המקומות שמגיע יש איזה קבלת פנים ואנשים חותכים פירות, מנגו ופרי אדר וכל אחד יכול לבוא ירקות ופירות, כל אחד בא ויכול להתכבד לו, יש פה עוד מקום גם כן איזה להקה מקומית שעושה הופעה כזאת, עושה ריקוד כזה, זה ראינו כבר. כמה מוזיאונים בעיקר של סירות, מוזיאונים ימיים, שמראה את תרבות, תרבות ההפלגה באוניות, והנה יש לנו פה בית קברות באחד האים במרכז, הכל זה ממרכז, אתם רואים יש פה את הקבר של ז'אק ברל, ז'אק ברל נקבר באיי מרקל, ויש פה גם את הקבר של ז'אן, של פול גוגן, שנקבר פה גם כן ב-1908 נקבר פה, זה באי הזה שהוא מאוד יפה, ו... יש פה מוזיאון של פאול גוגן, אני לא אכנס לכל העניין של פאול גוגן, היצירות שלו, הילדות שחיו איתו, אני לא אכנס לכל הדבר הזה, הוא נפטר ב-1903, יש פה מוזיאון של חלק מהציורים שלו, אני אראה שניים או שלושה ציורים שלו, וזהו ז'אק ברל גם כן, יש פה מוזיאון קטן שמתאר אותו, היה יותר פרוע, מוצא גם היה לו מטוס קטן, מטוס פרטי שהוא היה יכול לטוס בין האיים. עוד דבר שאני רוצה להזכיר לפני סיום, כשבאים אל האיים אנחנו עסוקים בטיולים, אבל התושבים המקומיים מביאים את התוצרת החקלאית שלהם, הם לא מוכרים עגבניות או מלפפונים, מוכרים קוקוסים, תפוחי אדמה, בטטות, אז הם עומדים מסודרים, מחכים, כשהאונייה גומרת לפרוק, הם מתקרבים לאונייה, וכל אחד מהם מוכר את התוצרת של האונייה, אתם רואים כאן, הם באו עם הדברים שלהם, האונייה הזה פקיד שלה, האונייה קונה את זה, משלמת להם במזומן, תראו את הזה, אתם רואים כאן, זאת מזוודה, יש פה שטרות מזומנים, הוא סוגר עם כל אחד דין, מחתים אותו וקונה ממנו את כל הדברים האלה, האונייה מעמיסה, ואחר כך בדרך היא מוצאת או שמביאה את זה לטאיטי ומוכרת את השם. רק דברים יבשים, היא קונה, היא לא קונה דברים. דברים טריים. תראו עוד כמה לסיום, עוד כמה תמונות יפות שמצולמות על ממקומות גבוהים באיים האלה, תראו עוד כפר, הכפרים כולם בעמקים שפונים אל הים, אתם רואים את זה פה, האונייה שלנו לא יכולה להיכנס לסירות שבאות ולוקחות את האנשים, הסירה עומדת בים. הנה אתם, הסירה עומדת בים, זה בחוף של אחד האים, זה חלק עם קבינות, וכל החלק הקדמי זה מקולות ומנופים.
מאוד כפר אחד, ועוד פעם האונייה, אתם רואים, היא הוגנת פה, והסירות האלה גם מביאות אנשים, וגם מסעות קטנים מעמיסים. המנוף מונף עכשיו, כשהאונייה מפליגה הוא מקפל את המנוף, המנוף שוכב במקום שהוא די נמוך. זה אי מיוחד שהוא אתול, זאת אומרת אי מלמוגים, שעד לפני כמה עשרות שנה היו מפיקים שם פוספטים. ההפקה של הפוספטים הסתיימה כי היא הפכה לא כדאית מול היצרנים, היצרניות הגדולות של הפוספטים, אבל יש עדיין שרידים של המתקנים של ההפקה, אתם רואים את דרכי הגישה לאזורי ההפקה, זהו אי שהוא אי עם גיר, לא אם רואים בו הרבה משקעים של גיר, על גבי האלמוגים, זה לא אי וולקני כמו רוב האיים ים מרכיז. זהו שפת הים, אתם רואים את הגישה לשפת הים, אין לנו פה את הסלעי בזלת כמו במקומות אחרים. וזהו האי האחרון שאני אראה, זה באיי החברה, בסוסייטי איילנד, זה בורה בורה. מסיבה כזאת, מסיבה אחרת, זה הפך להיות האי המרכזי, האי המבוקר ביותר, יש בו גם חלק געשי, והוא מורכב כולו במעטפת של איזושהי אתול, עם הרבה מאוד בתי מלון, מבתי המלון המפורסמים ביותר על פני כדור הארץ. יש בו חופי אלמוגים, אתם רואים, יש פה הרבה אלמוגים שאפשר לצלול. זה ריסורס, אתם רואים, זה בית מלון מאוד מפואר, ויש כאלה הרבה, זה עוד בית מלון במקום אחר, וזה עוד אחד, יש שם מאות של מקומות אחסנה בכל הרמות שאתם יכולים לחשוב, וזה בתים של אנשים שגרים על שפת האיים, זה עוד רסורט אחד, וזה הכל. רבותיי, אני רוצה להודות לכם על ההקשבה שלכם, זה בדיוק שעה. בבקשה. תודה רבה לך, רפי, על באמת שלקחת אותנו ככה עם הילידים, בהתיישבות ככה לאזור הזה של כדור הארץ. ואתה מוכן כבר לשאלות? כן, זה הזמן. חברים יקרים, אנחנו הגענו לשלב השאלות, במידה ויש לכם שאלות שאלו לכם מתוך ההרצאה, אתם מוזמנים לכתוב לנו בצ'אט, ואני ממש שואלת עכשיו את רפי ונקבל מענה. שואלים, האם יש סכנת הצפה באיים האלה? בכל המקומות שהם במפלס של הים לסכנת הצפה, ואם באמת תהיה עלייה במפלס המים בכדור הארץ, המקומות האלה הם הראשונים להיפגע. עכשיו, מבחינת באמת אזור, הזכרת שזה באמת אזור שנוצר על ידי התפרצות געשית, יש שם רעידות אדמה, איזושהי תנועה עדיין שממשיכה לפעול באזור הזה? יש אזורים פעילים, כן, יש עדיין אזורים פעילים, כל מקום שיש בו התפרצות געשית הוא גם מועד לאזור של רעידות אדמה וגם לסונאמי. אוקיי, שואלים פה, אמרו שאלה, כשאתה מדבר על התנחלות, אתה בעצם מתכוון שלא היו בני אדם במקום לפני כן, כשהזכרת את כל... האם האלה עד לפני בערך 1,000-1,500 שנה לא היו מיושבים, לא היה שם, לא דרכה שם רגל אדם. שואלים אם אתה יכול לתת כמה מילים על האי קוק. קוק הוא לא במסגרת של, לא הייתי שם ואני לא מכיר אותו, הוא מערבה מפולינזיה הצרפתית, אני לא מכיר אותו. אוקיי, אז שואלים פה מה האינטרס של הצרפתים בפולינזיה הצרפתית? כרגע, פעם הם חשבו שאם הם יתחזקו את המושבה הזאת, תהיה להם הכנסה גדולה, היום הם מתחזקים את זה,
כי אם הם יצאו משם, אז המצב הכלכלי יהפוך למאוד מאוד גרוע. בסדר גמור, אז חברים יקרים, אם יש לכם עוד שאלות, אז אתם מוזמנים. שאלו אם בעצם אתה הגעת לשם עכשיו, אז היית שם בדצמבר בפעם האחרונה? הייתי שם באוגוסט ובדצמבר. ומתי יהיה הזמן המומלץ לבקר באיים האלה? זה גם אוגוסט טוב וגם דצמבר טוב. למעשה כל השנה טובה, אבל התקופות הגשומות נגמרות בערך באפריל-מאי, ומאז הכל טוב. התקופה הגשומה יותר קצרה. אבל גם בתקופה הגשומה, הנה, גם בתקופה הגשומה זה לא סוף העולם, זה לא גשמים חזקים מדמה. באיזה שפות מדברים שם, באיזה שפה מדברים, ובאיזה שפה אתם תקשרתם, אתה תקשרת? תראי, השפה הרשמית זה צרפתית. התושבים מדברים את השפה הפולינזית, שהם לומדים אותה בבית ספר ומתקשרים ביניהם. אנחנו דיברנו באנגלית אל מי שהבין אותה. ושאלה אחרונה, מה דרך ההגעה הכי מהירה לאיים האלה? איך מגיעים אליהם למעשה? התשובה שאין דרך מהירה, צריך להגיע קודם כל לחוף המערבי של ארצות הברית, שזה טיסה ארוכה, ומארץ טיסה של 13, אם טסים ישיר, זה 13-14 שעות. אפשר להגיע או לסן פרנסיסקו או ללוס אנג'לס. ומשם טסים לטאיטי, שזה בערך עוד 9 שעות. יש 3 חברות, אני ארחיב טיפה, 3 חברות שעושות את זה. יש טיסה ישירה מפריז, אבל היא נוחתת בלוס אנג'לס, היא טסה מפריז ללוס אנג'לס, ומלוס אנג'לס לטאיטי, זה טיסה של אייר פרנס. יש טיסה של יונייטד שהיא טסה מסן פרנסיסקו, ויש טיסה של אייר טאיטי נוי שהיא טסה גם מסן פרנסיסקו וגם מלוס אנג'לס לכיוון טאיטי. אלה בערך האפשרויות, כל אחד יבחר לו את מה שמתאים. יפה מאוד. אז רפי, המון המון תודה לך. שלקחת אותנו באמת לאזור הזה של כדור הארץ בערב הזה, ובאמת תודה על הידע שהעברת לנו וחשפת אותנו בעצם לכל מה שמתרחש בהיבטים שנתת הערב על האזור הזה. אז המון המון תודה, יש כאן גם הרבה מאוד תגובות בצ'אט, שהייתה הרצאה מאוד מעניינת, הנה, היה מעניין מאוד, יש ככה הרבה מאוד תגובות שחוזרות לעצמם, אבל ההתרשמות מאוד מאוד טובה, אז המון המון תודה לך. אני מזכירה לכם שאת ההרצאות, כל ההרצאות שלנו שקורות בכל יום שני בשעה 6, אנחנו מקליטים, מאוחר יותר מעלים לערוץ היוטיוב של עולם אחר, אתם מוזמנים להירשם לערוץ היוטיוב ולקבל התראה גם כשההרצאה הזו תעלה לאוויר. אז שיהיה לכולנו ערב נעים. רפי, תודה רבה לך וערב טוב. להתראות חברים. להתראות, אני יורד. ביי ביי. ביי ביי.